שלום וברכה, שלום לכל המאזינים. אתה רוצה שנתחיל מכיוון מסוים? כן, אני חושב שאנשים צריכים לדעת מה קורה. אנשים צריכים לדעת מה קורה, כי אנחנו מיום ליום מתקדמים, וככל שהם מכבידים עלינו וסגרו לנו נגיד קבוצה של 71 אלף איש, אבל זה גם גרם ל-71 אלף איש להבין שיש אמת בדברנו, ובגלל זה הם התחילו להילחץ. אז אני חושב שאולי קצת רגע נדבר על הלחץ הזה שאנחנו באמת עושים, ואולי גם כל האנשים שנלחצים מסביב. קודם כל, לפני שאנחנו מתחילים להילחץ, אני רוצה להגיד דבר אחד. זה נכון שמנסים הקבל וכל האילומינטים מנסים איפשהו להוביל לסדר עולמי חדש. וכל המהלכים פה הם מהלכים של לכאורה, אחר, מכל מי שהבין את זה, אז הרבה פעמים אנשים מתמלאים את חרדה, פחדים, והם שואלים את זה מה יהיה, מה יהיה, מה יהיה, איזה מין פתרון יש לנו, הרי פה מדובר במאפיה עולמית, ממשלת צללים, ששולטת בממשלות, שולטת ב... אני רוצה לומר לכם, ש... אני אמשיל את זה במשל, אני אתחיל את זה כך. הגמרא מספרת לנו שישנם פעמים, ישנם פעמים שהילה לא יכולה, כשהיא קוראת ללדת, היא לא יכולה ללדת. למה? כי הרחם שלה צר. לא כל הילה, אבל ישנם פעמים שזה קורה. ואז כשהיא קוראת ללדת, היא פשוט מחפשת נחל, היא מנסה ללדת והיא לא מצליחה. אין לה פתיחה מספיקה כדי ללדת. הרחם שלה מאוד צר. ואז היא מדיפה כל מיני ריחות, והיא סובלת והיא נאבקת עם עצמה עד שמגיע נחש, מקיש אותה ברחם, ויש לו פתיחה עשר, מה שנקרא, והיא יולדת הוולד. הכנסת ישראל, עם ישראל, נמשך ממשל לאותה איילה. ולמעשה, בתהליך הלידה של הגאולה, יש גם את הנחש. הנחש הזה, זה הקבל. זה, הקדוש ברוך הוא רוכב על כולם. הוא בעצם, יש לו את התוכנית שלו, איך להוביל אל לידת הגאולה. אני צריך לדעת שכשאנחנו מסתכלים על כביכול סדר עולמי חדש, זה בעצם התוכנית שלהם, זה, התוכנית שלהם היא בעצם, הייתי אומר במילים פשוטות, סדר עולמי חדש של הרשעים ושל הקבל, של האילומינטי, זה השיליה או השפיר, אבל זה לא הוולד. אנחנו צריכים להתרכז בעיקר ולהבין, לא רק סקר רק על פשעים כל הזמן, ועל פשעים crimes against humanity, פשעים נגד האנושות וכו'. אנחנו צריכים להסתכל לרגע יותר בצורה overall, overlap, כן? לראות את המהלכים האלוקיים פה, ושבעצם מה שהולך באמת להיוולד, זה לא מה שהם חושבים שיוולד. גם אם זה הולך לקראת וזה יהיה זמני 9 חודשים, 9 ירחי לידה, מה שיוולד פה זה הגאולה, זה סדר אלוקי חדש, סדר אלוקי חדש. אז אני רוצה לעורר אתכם, דבר ראשון, להתחבר לתדר האלוקי והרוחני של G5. מה זה G5? G באנגלית מסמל את המילה גם God, השם. ו-5, תראו, בכל אדם, כן, כל יהודי יש לו נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה. יש לנו חמשת החלקים שלנו, נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה, חיים, לחבר לבורא עולם. חייבים להתחבר אל התדר הרוחני הזה, עם זה מנצחים כל תדר גשמי, כל תדר מטריאלי. לכן, יש פה איזה מסר שצריך להתחבר אליו, שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו. לא, זה לא סתם קורה כל הדברים האלה, יש פה השגחה פרטית שמנסה להוביל אותנו, לעורר אותנו, להבין את המסר ולחזור לאבא בשמיים. אתה מבין מה שאני אומר? לעורר. יש פה מישהו רושם, זה גם 5 חומשי תורה וזה 5 חושים, אז זאת אומרת דד וכל... נכון. אולי רק כדי לעורר את זה, בוא נאמר את זה כך. צריך לעורר את האמונה באלוקים, צריך לעורר את הציפייה לישועה, צריך להמיר את הפחד בביטחון בהשם, וצריך להסביר ולהעיר לסובבים אותנו
שכל זה זה תראי לידה, נכון, אנחנו רואים את הדברים, זה טיפה מבהיל אותנו, אבל אני אומר לכם כך, גם הפחד כשלעצמו, הוא מעורר, מה הצד החיוב שיש בפחד? שהם מנסים להשתלט עלינו עם הפחד, אבל הפחד הוא הכישלון, אם אנחנו משתמש בפחד בצורה נכונה, להתעורר, ואז מה? ואז להעיר, אנחנו לא צריכים להישאר רק בשלילה וב... אני אומר את זה ככה, אתם יודעים, לציפור יש שני כנפיים, היא לא יכולה לעוף בחללו של עולם, אלא אם כן יש לה את הכנף הימני והשמאלי, שזה אהבה והעירה. אז אתה, אז גם כל בני המוסר ביהדות מסבירים שהראש, הראש של הציפור או הראש של המטוס, לא משנה, הקוקפיט, איך שקורא לזה, זה כביכול התורה. אבל המצוות זה הגוף. אבל התורה והמצוות לא עולים למעלה לשמי שמי שמיה לפעול את פעולתם בלי כנפי אהבה והיראה. הם צריכים איזונים נכונים בין אהבה והיראה. מצד אחד צריך באמת את מה שנקרא היראה לחשוף את הפשעים של הסדר העולמי ושל כוחות הרשע והשלילה כדי לעורר את האנשים. מצד שני, אבל זה לא צריך להישאר רק אם זה יישאר תקוע. מה עושים? יש כנף ימין, הכנף הימנית, ימין השם עשה חיל, זה כנף האהבה שבה אנחנו מעוררים את החיבור לאלוקים, את הציפייה לישוע, את ההבנה שהעיקר פה זה לא השליה והשפיר והסדר העולמי של הקבל, אלא זה בעצם ההבנה שעומד להיבלש, שזה מלכות שמיים שעוד לבוא לעולם. אתה מבין אותי? אתה איתי? דניאל? אוקיי, אז זה בדיוק העניין שאני חושב שפה אנחנו מקבלים רמזים מהשגחה, אני אגיד את זה ככה. כל מה שאתה מדבר, הרב, כל מה שאתה מדבר, בעצם גם בפרקי תהילים של דוד המלך, הוא רמז לנו המון המון רמזים על כל התקופה הזאת, כל מה שאתה מדבר, זאת אומרת, הרשע שישלוט בך, ש... גם כי ילך בגץ על מוות לא יראה, כי אתה עמדי. גם כאשר איש באשר בעצת רשעים לא תלך. נכון, אבל שים לב, שבטך ונשענתך. גם הימין השבט וגם משענת, שבטך ומשענתך הם הינחמוני. שימו לב, צריכים להתנחם גם בזה שיש, שסגרו לנו, שסגרו את ה-G5, וזה גם צריך להתנחם. אתה יודע למה? תבין לרגע, אם אנחנו לא הבעיה עבור הקבל או עבור כוחות השלילה, כוחות הרשע, מה הם היו משאירים אותך? אתה לא מעניין אף אחד. אם אין זרם, אין התנגדות. ברגע שאתה רואה שיש התנגדות, צריך להבין שאתה פה במרכז, אתה עושה את העבודה נכון. אז זה מאוד חשוב להבין להיות בפוקוס. כמובן שמצד השלילה, מצד יש בתורה שתי מצוות שאנחנו צריכים לזכור אותן. מה שמבקש ממך, כן ליראה. אז אתה מבקש אותנו ליראה ממנו. אגב, יש הרבה שם כבר, סליחה, אני אוהב אותו, אני לא ירא ממנו, אדוני, אני אוהב. כן, יש לי את יראת הרוממות. יראת הרוממות זה מצד הכבוד, זה הסובליים, זה הנורא, אתה מבין שאין פה את האין סוף, את ה... זה מה שכתוב בזוהר, גם רבי יהודה אומר, לא נברא אלא בשביל היראה, שנקראת ראשית. יראת אדוני ראשית דעת. ראשית חוכמה, יראת השם. אבל תראה, זה דבר אחד, אבל מצד שני, כתוב, ואהבת את השם אלוקיך, בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מודך. מי אומר לך, תאהב אותי? תגיד לי, דניאל, אני שואל אותך שאלה. בא מישהו אומר לך, תשמע, תאהב אותי, תאהב אותי. זה מישהו שאהב אותך, הוא רוצה שתאהב אותו. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, אהבתי אתכם, אמר השם, ספר דברים. לא מרו בכם חשק השם בכם, כי אתם המעט מכל העמים. כי מאהבתו אתכם, מאהבתו את אברהם ואת יצחק ואת אבותיכם. זאת אומרת, הקב"ה בא ואומר למפורש, אני אוהב אתכם. אבל אז יש שתי מצוות עשה, של אהבה ויראה, וזה מצוות עשה. ואלה שני כנפיים, שבלעדיהם התורה והמצוות של האדם נשארים בעולם הזה, הם לא עוברות את התקרה. רק אם האדם ישתמש בשני הכנפיים האלה של אהבה ויראה, כגודל אהבה ויראה שלו, וכגודל האיזונים שיש לו, יש לו עילוי, כמו מטוס, יש לו, אתה יודע, אני הייתי טייס בעבר, אז אני אומר לך, זה בדיוק העניין
של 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 איזון של סנטרל אוף גרביטי, למצוא את מרכז הכבידה, למצוא את האיזונים הנכונים של איך לטוס למעלה ולהגביה עוף. והקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו לשדר בתדרים של אהבה ויראה, והיראה פה זה מה שקודם כל מנסה לעשות, זה לראות לנו אותה, שאם אנחנו נעזוב אותו, צריך נותן לנו בחירה חופשית. נתן לאנושות בחירה חופשית. צלם אלוקים שיש באדם זה הבחירה החופשית, זה החירות שיש בו, כי השם הוא חירות אין סוף. נתן לנו לטעום מהחירות הזאת, מהבחירה הזאת. אבל האנושות בוחרת לא נכון, וכשהיא בוחרת לא נכון, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אוקיי, בואו אני אשאיר אתכם, ואתם תראו שאתם בלעדיי, תשימו את האדם במרכז, אם אתם תוציאו אותי מהתמונה כמו שאתם עושים, ואתם תרצו לשלוט בהיסטוריה ובמאורעות מבלעדיי, אז בואו אני אגיד לכם מה יקרה. אתם תובילו את עצמכם להשמדה עצמית, האנושות תוביל את עצמה, down the road, כמו כדור שלג ישר במורד הער שהלך ויגדל בעידן השלג, עד שיגיע למעלה, זה יהיה חרס טוטלי, האנושות תכחיד את עצמה. לכן, זה לא יקרה, כי אנחנו לא לבד ביקום, הקדוש ברוך הוא אצבע אלוקים תיגע ברגע הקריטי, כשמיצינו את הפוטנציאל של הבחירה, וכבר הגענו לכישלון, אז אנחנו לא רוצים להגיע לשם, אנחנו רוצים להקדים את זה, כי ודאי אצבע אלוקים תיגע שם, תתחיל אותה בשם את הזווית של ההיסטוריה, מהשמדה להצלה, אבל אנחנו רוצים להקדים את זה לידי הגברת התדר, הגברת התודעה, כדי להביא את הגאולה ברחמים, ושזה לא יקרה עם כל המאורעות הקשים האלה. לכן כולנו צריכים פה איפשהו לא רק להבין בשכל, אלא בסופו של דבר, אתם תקראו לזה, איך שתקראו לזה, תקראו לזה, יש אנשים שקוראים לזה מדיטציה, יש אני קורא לזה תפילה, אבל אתם יודעים, יש אנשים שהתקשרו אליי, כבר מספר האנשים שאמרו לי, תשמע, יש לנו היום בשבילך, אתה יודע שאם קבוצה של אנשים, חושבת או מתרכזת לארבע שניות, אז מחשבה יוצרת מציאות. ואם אם זה 40 דקות, אז זה ממש פועל במציאות. לא רק ברמת ההיגיון, אתה סחלטן, אתה רציונל, אבל יש פה גם את הכוחות היותר נשגבים בנפש האדם, שאפשר, בקיצור, אמרתי, זה מה שאנחנו עושים במניין. כשאנחנו עושים את זה, עושים במניין של עשרה אנשים, תפילה לאלוקים, אנחנו יוצרים שדה, כמו שיוצרים שדה אלקטרומגנטי, כמו שיש שדה כבידה, כמו שיש שדה בוזון, יש שדה שהוא שדה רוחני. השדה הרוחני הזה, נכון, יש בני אדם שעושים את זה. את השדה של הקרינה שלהם, אותו דבר, יש גם שדה, קרינה כזאת, כאילו שכינה, שאנחנו לא רואים. נכון. נכון, וזה קדוש ברוך הוא. לחיות בלי האוויר, אבל אנחנו... אבל עוד יותר מזה, דניאל, מה שיש לנו את G5, שדה קרינה, זה רק המשל. הנמשל, כדי שנוכל להבין בכלל שיש כזה שדה רוחני, אז זה הנמשל, זה העיקר, זה הנשמה שבתוך הדברים. זה לא שדה גשמי, שדה קרינה, שהוא מזיק על השדה רוחני. עכשיו תראה, באים אל אנשים, שמה, אנחנו יש אנשים טובים, כוונה טובה, בואו נחזיק כוונה טובה, ואז אנחנו ניצור שדה רוחני. אני אומר, זה נכון. אבל תדעו לכם שזה רק שדה אנושי. אנחנו מתחברים לשדה אלוקי עם הכוונות שלנו, מתחבר לקדוש ברוך הוא, ואנחנו נוצרים במחשבה קולקטיבית שדה שהוא נשמה לשדה האנושי. וכשאנחנו עושים את הדברים, עושים את הדבר הזה, זה בעצם לזה אנחנו קוראים כוונות, לזה אנחנו קוראים ייחודים, לזה אנחנו קוראים, אבל אפשר באמת, אנשים שרוצים באמת להתחבר לתדר הרוחני הגבוה, וזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, הוא לוחץ אותנו למה? מה אתה לוחץ אותנו? מה אתה רוצה מאיתנו? שרוצים מתוך עצמנו משהו? מה נוציא? שסוף סוף נתחיל לשדר לא בתדרים טבעיים וגשמיים ומטריאליים, אלא נתעורר אל הרוחניות, אל הרוחיות הזאת, ונתחיל לשדר בתדרים רוחניים, שנתחיל פתאום להתחבר ללוקות, כי זה מה שקדוש ברוך הוא רוצה, הוא לא עושה את הדברים סתם. אפילו ההנחה שהוא בא, יש לו מטרה לפתוח את הרחם כדי להכין את הלידה, כדי שבסופו של דבר תהיה לידת הגאולה. כלומר, אנחנו צריכים להכין את עצמנו, להתחיל להתחבר אל התדר האלוקי, עם ה-G5 הרוחני, הספירטואלי, האלוקי. בדיוק. אבל כמו שאמרתי, שלהמיר פחדים, אמונה וביטחון, ולראות את הציפייה לישועה, אני חושב דברים הראשונים כשואלים אותך בשמיים,
כשאתה עולה לשמיים, אתה נשמע, עולה לשמיים, ציפית לישועה. ציפית לישועה, נכון? ציפית לישועה. הציפייה לישועה היא חלק מהישועה, כי ברגע שאתה, מסכים עם העולם המכוער או החשוך, אז, אתה, כאילו, נשברת. אתה בעצם נכנעת לשלילה. ברגע שאתה מצפה לישועה, אתה לא מקבל את מה שיש. אתה בעצם רוצה להתחבר, אתה רוצה עולם אחר, אתה רוצה עולם אידיאלי, אתה מבקש את מלכות שמיים שתבוא ותתקן את העולם הזה. ולכן הציפייה לישועה היא חלק מהישועה. מי שציפה לישועה במצרים, נגאל. מי שלא ציפה, מת במכת החושך, ולא יצא ממצרים. אז מה שאתה אומר בעצם, שכל בן אדם ובן אדם, כל חייו ציפה לישועה, אז אבל הוא לא ידע את זה. זאת אומרת, כל אחד שלא קיבל ולא הצליח להתערבב בתוך המערכת הזאת שאנחנו חיינו, וזאת אומרת, בן אדם שלא הצליח לעבוד בעבודה מסודרת, כל הזמן קפץ, בן אדם שלא קיבל אף פעם את החוקים וקראו לו עבריין וכאלה. כל בן אדם כזה בעצם, זה בן אדם שהתנגד למלכות הזאת. כל אדם שרואה עולם שיש בו מלחמות, ורואה עולם שעושים כדורגל ומשחק דמים, מרחץ דמים, כשרואה עולם שיש בו פשיעה, כשרואה עולם של שקר בתקשורת, כשרואה עולם שמהנדסים לך את המוחות ומחסרים לך בגלל גזרה של הידע שלך בגלל שאתה נמצא בדיקטטורה ואומרים לך שאתה נותן לך השליה של דמוקרטיה כדי לשלוט עליך, בעולם שבו מנסים לדלל 90% או 95% מכלוסיית העולם ועם כוונות רעות נגד האנושות, אומרים לך אתה אויב האנושות, בעולם כזה אתה, מה אתה צריך לעשות? להיכנע לעולם כזה, לקבל אותו? אתה צריך להתעורר, להבין שזה לא העולם שאתה רוצה אותו. אתה רוצה עולם שבתוקן, שבו אנשים טובים חיים שם, שמחים לנהל משפחה וחיים טובים וחיים שהם אין להם דינה וכחיות טובה כפי מי שברא אותם. הם לא אנשים חשוכים, אנשים מוארים, אנשים טובים שבאמת מחוברים אל האינסוף, אל האור האינסוף, אל האהבה הבלתי מותנית של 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 בורא עולם. ברגע שזה כך, אז זה דבר אחד. אבל אני רוצה גם להגיד לך, מצד שני, כפי שאמרתי, את הכנף של היראה, וזה כמובן לחשוף את הפשע של הסדר העולמי, לעורר, כמו פעמון, פעמון גדול. זה פעמון גדול לעורר את אנשים מהתרדמת, כי אנחנו שוכני אדמת אפר, אפר על העיניים, אוכלים תפוח אדמה, פטטות, ומולים את המקר שלנו, עגבניות ותפוח אדמה, חיים על בבתי חול, ולפעמים מסתובבים למרגזי מתכת ברחובות וחושבים שזה כל העולם שיש לנו. הקדוש ברוך הוא אומר, קומי אורי מאפר, קומי, להתעורר. רבותיי, צריך להתעורר ולהבין, לשדר בתדר אלוקי. להתחבר לאלוקות, יש מטרה לכל הקיום הזה, לכל הבריאה. המטרה היא קשר בין בורא לנברא. וזו התכלית. לכן, כאן יש הרבה, יש ניסיון להשתלט של הסדר העולמי. להשתלט על התודעה האנושית, לנתק אותה מבורא עולם, להשתלט עליה כדי להיות השליטים במקום בורא עולם. אבל המטרה של הקדוש ברוך הוא, כפי שאמרתי, לזכך אותנו, לטהר אותנו, לעורר אותנו. ועל זה, קומי אורי כי בא עורך וכבוד השם עלייך זרח, כי הנה חושך זה ארץ, וערפל לאומים, ועלייך יזרח השם, עלייך כנסת ישראל, עלייך עם ישראל, כן, כנסת ישראל, כן, ורפא לאומים, בעלייך יזרח השם וכבודו עלייך יראה. כן, אז החשיפה של פשעים נגד האנושות זה חלק מהעבודה, ולעורר את האנשים, ואחר כך להעיר אותם. אם אתה משאיר רק, אתה רק מעורר אותם, ואתה משאיר אותם בפחד, מה עשית? אנשים יצורו רגע פסיכיאטרים, פסיכולוגים, והגיעו לכל מיני טרגדיות לא רצויות. מה שקורה היום, לא מה יהיה, זה מה שקורה היום. לכן אני אומר אותם. אנשים מטפלים אצל פסיכיאטרים, פסיכולוגים. הנה, בואו. אנשים לא יכולים להתעסק, מה לעשות, מה נכון, מה לא. אבל אתה יודע שאת זה רוצה, האילומינטי והקבל. הם רוצים שתשדר בתדרים נמוכים, ספירטואליים נמוכים. לכן הם ישימו לך פלוריד בכל מקום כדי לנתק את הפיניאל גלן, שזה כאילו המקלט משדר לספירטואליזם ועולם הרוחני, כאילו העין השלישית, יכול? ככה הם חושבים, אני לא מדבר על מה האמת. מה האמת, היהדות יגלה לך מה האמת. אנחנו לא פותחים את העין השלישית עכשיו, זה לאכול מייצא דעת טוב ורע, זה לראות דברים שלהם. זה רק אחרי שעולם מתוקן,
אפשר לאכול, אחרי שתיקן אותך את עץ הדת, אפשר לאכול מחיים, אוכלים מעץ החיים, אחר כך אפשר לאכול מעץ הדת המתוקן. לא עכשיו, עכשיו כשאוכלים מעץ הדת, אז זה גורם בעצם לחטוא בחטא עץ הדת שוב ושוב ושוב עוד פעם, ולהגביר את הבעיה, כי העולם לא מתוקן כרגע. אבל אני מדבר על, שימו לב, צריך להעיר את העולם ואת הדברים גבוהים של גילה, רינה, ביצה, זה לא סתם שרבי שם בו יוחר, שרבי אנחנו עם ברסלב אומר, מצווה גדולה בשמחה תמיד, הנה בחמישה זה אותיות שמחה, חמישה חמישה תורה, אתה אמרת, זה בדיוק העניין, שלא לתת לשום פחד לדכא, לחלחל פנימה, ולא לתת לאמונה בטבע, להכניס אותך למטריקס, כי באמת, זה שאנשים מאמינים שיש טבע בעולם, זה גם נס. הקדוש ברוך הוא, זה הכל נס, הקדוש ברוך הוא ברא את ה... גם אפשר שיהיה כזה מין מצב תודעה כזאת של, של אשליה, שכביכול יש טבע לצורך הבחירה החופשית בלבד, אבל לא להתפצות וליפול לתוך האשליה הקיומית הזאת, אלא להתעורר, להבין שהקדוש ברוך הוא מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית, בכל רגע ורגע, מסובב את האלקטרונים סביב האטומים, בכל רגע ורגע מסובב פה גרמי השמיים, וזה אין תנועה בלי מניעה, ואם לרגע תחדל התנועה, כן, אז הכל חוזר לעין ואפס. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. הקדוש ברוך הוא, אז צריך להבין שבראשית זה לא זה משהו שהיה אי שם בציר הזמן לפני אלפי שנים, ותראו לו כל רגע יש בראשית מחדש, כי רגע והפה חיים ברצונו, והקדוש ברוך הוא ככה תמיד ממשיך לקיים ולקיים ולחולל את בראשית בכל רגע, בכל רגע, בכל רגע. ואנחנו צריכים להשוות צורה להיות צורה, בכל רגע להתחדש בחיבור שלנו אליו, שאתם רוצים דברים גבוהים. צריך כבר אנטנות ממש כל 15 מטר, אתה מבין? זה לא, G5 רוחני זה כבר קרבת, זה כבר קרבת אלוקים, אי אפשר כבר להשאיר את האנטנה של G4 ממרחק של 10,000 קילומטר, או 10,000 מטר, לא יודע, זה לא זוכר בדיוק מה זה, אבל היום שלה, אבל ב-G5 זה כל 300 מטר, צריך להניח, אתה יודע, אנטנות כל 15 מטר כדי שתהיה לזה השפעה, נכון? אז אנחנו צריכים את קרבת אלוקים, אנחנו צריכים להתחבר ולהרגיש קרובים לקדוש ברוך הוא. חברים, אם אתם שואלים להתקרב לקדוש ברוך הוא, זה להתחבר לעני האמיתי. העני האמיתי זה הנשמה. לחיות דרך, הגוף זה כלי שאתם איתו מטפחים את הנשמה בעצם. ותאמינו לי, לא תרגישו בשום חוסר, אני עד חי לזה. עד חי לזה, אתם מכירים אותי? הרוב מכירים אותי, יודעים איך הייתי חי עד לפני 3 שנים ואיפה אני היום. אז זה בדיוק העניין, שכל מה שהייתי עושה והייתי חושב שזה מה שהאושר שלי וזה המיליה שלי, היום אין לי אחוז מכל מה שעשיתי ואני מרגיש פי אלף יותר מלא. אז זה בדיוק, בעיקר ולא בתפל. נכון, עכשיו אני רוצה, מכיוון שכבר דיברתי גם על הנושא של, של, של אהבה ואיראניה, אני אומר לך ככה, אני חושב שאיך הוא תחביק את זה, רגע, אפילו בשידור, שכולנו חושבים מחשבה טובה, וכולנו חושבים על, על ציפייה לישועה ועל מלכות שמיים שתגלה, וכל מחזיקים את המחשבה הזאת חזק, עוצמים עיניים ומבקשים, ריבונו של עולם, תן לנו מלכות שמיים, לא שואל אותי למחות שמיים, לכוון לזה, כל מי ששומע אותי, תכוונו לזה, תחזיקו את המחשבה הזאת במוח, תיצרו שדה אנרגטי, ספירטואלי, רוחני, של G5, לחבר נפש ונשמה חיה יחידה לבורא עולם, ולבקש למחות שמיים, לבקש את הלידה של הגאולה, לבקש את הציפייה לישועה, לבקש את החיבור לבורא עולם, ולהיות שייך בגאולה כדי להיגאל. כדי שגם גם, גם כל אחד ואחד מאיתנו יגיע להביא את הגאולה ברחמים לכנסת ישראל, וכל יהוד שמתחבר ככה, אז הוא גורם להרבה פחות סבל לעם ישראל, כי לא נצטרך להגיע עד לנקודה, נקודת המחדל, ברירת המחדל, שאין מה לעשות, של כאילו, וואו, כזה הוא חייב להתערב פה כדי להציל את האנושות אחרת, את האנושות תובד, כי היא לא מצטה את הבחירה החושית הפוטנציאל. בוא נראה לבורא עולם, שאנחנו אוהבים אותו ושאנחנו בוחרים, ואנחנו רוצים, ואנחנו מתוך הרצון שלנו מתעוררים, לקבל אותו ולקבל את הגאולה ולהקדים אותה ברחמים במקום במידת הדין. על ידי זה שאנחנו פשוט מתעוררים ומאירים ויוצרים את השדה הרוחני הזה, לא רק מחשבה אנושית,
אלא מחשבה אלוקי, תדר אלוקי, שהתדר השדה הרוחני הזה נכנס פנימה לתוך השדה האנושי הזה, היא מהווה נשמה בתוך גוף, בתוך המחשבה האנושית, אבל זה חיבור של, של, של מחשבה אלוקית בתוך המחשבה האנושית, זה זיווג של נשמה בתוך גוף, להחיות את זה. כשאני אומר לכם עוד משהו, אני שמעתי, תשאו אלה כמה, כמה עורכי דין חשובים, אנשים, אנשים מאוד מאוד, בעלי מעמד וביקשו לעזור, אולי, אבל באמת הם שמעו את ההרצאות שלנו, גם שלך, דניה, שלי, שלנו, והם סיפרו לי גם דבר מדהים, שיש קבוצה שנקראת קיו כאן בישראל, של ישראלים שמאמינים שדונלד טראמפ הוא בעצם ילחם עם הקבל והוא יפתור את הבעיה, והוא המשיח החדש, הוא גם ג'ינג'ר, תראה, הוא בלונדין, הוא לא ג'ינג'ר, הוא לא משנה, אבל הוא, אבל כן, כאילו, דוד המלך החדש, עם דונלד טראמפ. אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. זה עוד מצג שווא, נורא והיום, כדי להרחיק אנשים חסרי אמונה שמחפשים פתרונות בדרכי טבע, סבורים שזה באמת יכול להיות. אני אגלה לכם סוד קטן. זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות. ולמה זה לא יכול להיות? ואני אסביר למה זה לא יכול להיות. אני אתחיל עם דבר אחד פשוט. אם באמת דונלד טראמפ הוא לא חלק מהקבל, אז תבינו דבר אחד. מה הוא מצהיר כשהוא עולה על הבמה ואומר שכל, עד סוף הקדנציה שלו, כל אמריקאי יהיה עם FID, עם שביב, כל אמריקאי, בכל מקום שיהיה, בין בים, בין ביבשה, בין באוויר, תגידו לו, מה הוא ידע כשהוא אמר את הדברים? איך זה יהיה בים, ביבשה, באוויר? הוא ידע מה על פרויקט סטאר איקס של, של אלון מאס, שהולכים לרשת בלוויינים את כל כדור הארץ עם G5, הוא כבר ידע את זה, נכון? בבחירות זה היה חלק מהתוכנית. זה נקרא פרויקט סטארלינק, נקרא פרויקט, החברה נקראת סטאר אבל, אז הוא יודע את זה, זאת אומרת, יודע שמדובר על G5. וכל אחד מרושת, ויהיה לו שביב, והוא יוכל, ועם G5 ובזמן אמת יהיה לדעת כל מה שהוא עושה, אז זה לא שלטון טוטליטרי? אני מנסה לעורר מחשבה של לאותם אנשים שבאמת מאמינים שהוא משיח, שיש את זה הולך... אם באמת דונלד טראמפ הוא לא חלק מהקבל, איך הוא מפרסם את תוכנית ההפיכה שלו, שהוא הולך להביא את הילרי קלינטון ואת אובמה ואת בוש, והוא יעשה הפיכה צבאית של מרשל לו כדי להביא אותם למשפט צבאי חמור? באמת? אולי זה סיפור כיסוי כדי להביא למרשל לו של הקבל, ואז יהיה שלטון צבאי באמריקה והם יעשו אוי ואבוי בארצות הברית. זה בדיוק מה שהם עושים, כי כבר חלק מאמינים שהקבל הם כאילו לא טובים לציבור, ומפה קמה דונלד טראמפ לאלה שכבר חושבים שהם לא טובים, שיבואו לפה. נכון. אולי באמת הקבל שהבין אוקיי, תבין, גם אני רוצה להגיד לך עוד משהו. דונלד טראמפ הוא לא אוונגליסט רגיל. הוא שייך לקבוצה שנקראת NAR. ה-NAR זה קבוצה רפורמיסטית של, של חדשה, של זרם של אוונגליסטים, שהם יותר מחוברים לאידיאולוגיות של הוותיקן. אז הנה לך לינק של איך בדיוק יש קשר סמוי בין מסדר הישועים בוותיקן לדונלד טראמפ. כי הוא שייך ל-NAR. מי שיבדוק ככה ויגגל בגוגל ויחפש לי כמה זה ה-NAR, יבין שהרבה נוצרים יוצאים נגד ה-NAR, כי הם נחשבים בנאמני הוותיקן, יש להם את תיאולוגיית שיבת ההרים, לרומא זה שיבת ההרים, ומתייחסים אליהם כאל אנשים שפשוט בגדו בתפיסה האבנגליסטית ובתפיסה הנוצרית הקלאסית וערכו מלהיות פרוטסטנטים אבנגליסטים לכיוון הוותיקן, להיות ממנים לעמדות של הוותיקן, שבעצם אנחנו יודעים שהוותיקן הוא אילומינטי, תבין? אז יש לך שזה לא כך. אני אגיד לך כך,
כדי להוליך את, את העולם עם קונספירציות באינטרנט, לשקול פה את העבודה של ה-Deep State, של ה-CIA, שבעצמם כתבו את התסריט הזה של ג'יימס בונד, זה הכל מהונדס פה, אתה מבין? זה מהונדס. אז לכן אסור לנסות לחפש לעצמנו את משענת הקנה הרצות. כל הנביאים שלנו תמיד על המצרים, מי הושיע אתכם? אתם תמיד מחפשים את משענת הקנה הרצות לחפש איזו אומה חזקה שתתמוך בכם. ריבונו של עולם, תפנו לבורא עולם, זה כל מה שהנביאים שלנו אומרים בתנ"ך. אנחנו יודעים, אל תפתחו בנדיבים בבן אדם, שאין לו תשועה, תצא רוחו ישוב לאדמתו ביום העובדו שנותיו. מאיפה אנחנו יודעים מה, אנחנו יכולים לדעת מי סרטט את הדרמה הזאת של ג'ון קנדי והבן שלו כבר? לא, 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 הוא... את ההרצאה האחרונה של ג'ון קנדי, לפני שהנאום האחרון של ג'ון קנדי, על מה הוא דיבר, ואפשר להבין פשוט למה הורידו אותו. כן, נכון, אבל הטענה שהבן שלו, הם יודעים, הם בימאים, הם תסריטאים. ועכשיו הם יצרו מצג של כביכול, וואו, תשמעו במסתרים, הבן של ג'ון קנדי הוא חי, והנה, יש פה מישהו שלך רגע לקבל. תשמע, אנחנו לא רואים שהקבל פה נלחם להפיל את טראמפ, כמו שניסו להפיל את קנדי, וזה אפילו אין ניסיונות כאלה. שהגיעו למפגש במשרד הבריאות העולמי, שמי שמערך אותו, כן, זה גייטס, זה ביל גייטס, מלינדה וביל גייטס, נכון? כן. ה-WHO, הארגון הבריאות העולמי. עכשיו תראה, אני אגיד עוד משהו לגבי טראמפ. ברגע שהוא משך את הכסף שלו, כאילו את התמיכה שלו ב-HWO, מעניין מאוד שראש עיריית ניו יורק תומך בהם, כלכלית. איזה מין משחק זה? תגיד לי, מה זה מעבירים, לא היד הזאת תיתן, היד השנייה תיתן. אבל זה משחק. זה בשביל העיניים של אנשים. בדיוק. אבל הנקודה שאני רוצה לומר לך, אם אתה זוכר, זה 2,000 כלכלנים סינים שאין להם שמץ של מושג בנושא בריאות, הם הגיעו למפגש של ה-WHO, צד אחד, ומלינדה וביל גייטס, החברה שלו, עירכה את WHO, כשלמעשה בעצם, אתה צריך להבין דבר אחד. אני אחזור לרגע, אני אסגור לכם מעגל. בואו נתקל רגע על ביל גייטס. ביל גייטס למעשה היה במייקרוסופט, נכון? והוא התעסק עם אייפונים, עם תדרים, עם מחשבים. אז מה הוא מציע? הוא יציע את החיסון ואת השבב, והוא יציע את ה-G5 ואת הפיתוחים שלו. והוא ירשום פטנט ID2020. זה עם השבב כדי להחדיר שבב לכל אחד בכדור הארץ. זה גם את המיליארדים, לכן הוא גם את המיליארדים או הטריליארדים שלו. ולכן בסוף זה יפנה כרגע לעסק הגדול, לביג דיל שלו. אבל זה עסק כדי להשתלט על כלכלת העולם. והכלכלנים הסינים שבאו למפגש הזה, גם כן, מה המטרה שלהם? אנחנו יודעים איפה מגיעים, יש לי ארגון שנקרא לא יודע, בלט, משהו, לא זוכר בדיוק בשם, אבל הם, כל המטרה שלהם זה להכניס את הכלכלה העולמית תחת השליטה של, של, של הקבל הסיני, מה שנקרא. נגיד לך כך, למעשה המפגש הזה, מפגש הבריאות העולמי, הבריאות הזאת היא סיפור כיסוי. מצד אחד הסינים, שבעצם זה לא רק קורונה, זה גם HIV וזה גם SARS, כן? כמו שאומר לנו אחד מהמומחים העולמיים, הצרפתים, שהוא חתן פרס נובל משנת 2008, אני לא יודע אם שמעת עליו, דוקטור לוק מונטנר. לא. דוקטור מונטנר. הוא גילה את הנגיף HIV בשנת 1983, שנתיים לאחר שפרצה המגפה. גם בני אדם הנדסו את הנגיף הזה. נכון, והוא טוען ברעיון שלו, שבשפה הצרפתית, הוא טוען את זה למראיין קלוד למונד. הוא טוען שהנגיף הזה הוא תוצר של מניפולציה אנושית.
ובוא נזכור לרגע שדוקטור לוק מונטנר, הוא זוכר פרס נובל לרפואה בשנת 2008, בגלל שהוא גילה את ה-HIV, שעד אז לא הייתה אפשרות לבודד אותו בכלל. הרצחת אותם ירשת, הם עושים בהכל. והוא טוען שהנגיף הזה שוחרר בטעות מהמעבדה, אנחנו יודעים שזה לא בטעות, אבל לא משנה, שהוא מרכיב ומכיל בתוכו, עושים הקורונה, מרכיב ומכיל בתוכו חלקים מהנגיף של ה-HIV המקורי. עכשיו, הוא המומחה ל-HIV. הוא לקח את זה עם החברים שלו יחד במעבדה, ובודקים את זה. המדענים בסין, הוא טוען, החדירו רצף גנטי של נגיף הסארס, ווקטור של נגיף HIV, במטרה כביכול לפתח חיסון למגיפת האיידס, זה היה סיפור כיסוי, בוא נקבל להעביר את זה, זה היה פיתוח של נשק. וצריך דילול לאוכלוסייה עולמית. אבל אנחנו טוענים שזה זדון. הוא טוען שזה, הם ניסו ליצור חיסון למגפת העץ, וזה יכול להיות שזה הסיפור הכיסוי. אבל אין ספק שהקבל בסין דאג להפיץ את זה כדי לדרג את אוכלוסיית העולם. עכשיו, הוא טוען שכשהוא ממשיך, שבעבודה שלו, כן, נגיף הקורונה, מה שהוא טוען זה שהוא והחבר שלו, שהוא ביומתמטיקאי בשם ז'אן קלוד פריז, אומר שניתחנו בזהירות את הגנום של ה-RNA של הנגיף, וגם מדענים הודים שניסו לפרסם את המחקר, הם אומרים שהגנום הזה של הקורונה, יש שם רציפים של HIV. אתה מבין? והם הפסיקו את ההודים, הפסיקו את המחקר שלהם בגלל מיניסטרים הודים רק מידה, ובגלל הלחץ הזה הם הפסיקו את המחקר, אבל ברור שיש בו. אז תראה, אני אגיד לך כך, כדי להשתלט על כלכלת העולם וכדי לדלל את אוכלוסיית העולם, ששני הדברים האלה הם מטרה מובהקת של הקבל, מה עושים? הסינים מייצרים את הנגיף המאונדס הזה, וביל גייטס מייצר את ה-G5 במערב, ואת החיסונים עם השבב, והם חוברים יחד, ממש כמו זכר ונקבה. אתה רוצה שאני אגיד לך מי הזכר ומי הנקבה? אני גם אגיד לך מי הזכר ומי הנקבה. אז זכר פה זה הסינים, כי הם באים ועושים משהו כביכול רע, אבל ביל גייטס, לא, הוא סיפור כיסוי, הוא יפה. הוא יפה, בדיוק. הבה נבנו עיר, איך אמרתי כל הזמן, הבה נבנו עיר ומגדל. העיגול זה האישה, היא כביכול יפה, היא להסתיר את המעשים שלהם, אז הם מרפדו את עצמם בעץ הדעת טוב ורע. מבחוץ אנחנו נראים טובים, בפנים הם חותרים תחת האנושות כדי להשתלט. הקבל וסין, והקבל בארצות הברית, זה כול אחד, הנה הם פה חברו יחד בפגישה של ה-WHO, של ארגון הבריאות העולמי, להזדווג יחד של הרעיון של כיבוש העולם כלכלי, ולהוציא מהכוח על הפועל את הסדר. ויש להם את מי להאשים? קורונה. כמובן שהכל נעשה במסוונת. מה הם יגידו על הרוע של סין, שוואן, הסינים סגרו את וואן לסין, אבל הם השאירו אותה פתוחה, את וואן לעולם. מה הם יגידו על הרוע הזה? מה הם יכולים להגיד על הזדון הזה ששם ידעו על הדברים ahead of time? הרי פה זה ממש נראה רשע. אבל אני שואל אותך שאלה פשוטה. סיפור יפה, מה, אתה לא רוצה אינטרנט? מה, אתה לא רוצה מודיעין זמן אמת? מה, אתה לא רוצה... זה כולם בבתים, כולנו רוצים... על מחבלים, יבואו לפגע ויעיפו את זה על זה שאנחנו עוקבים אחרי מחבלים, אחרי פרקים, הם ייתנו לפשע להיווצר, כמובן, אנשים הקלים שהם נותנים בבתי משפט, וכן הלאה וכן הלאה, הם יצרו את זה עם... וכפר על ביל גייטס, הוא ממש ממש איזה נשמה, הוא צריך לצפות כנביא של הקבל, את הנגיף שיהיה, וצריך לעבוד על חיסונים, והוא כבר רשם את הפטנט ה-Head of Time, והנה, הנה, שים לב, ועכשיו יש לו את הפתרון, ואז השביב, וזה צריך להריץ בכפייה, כי ממש לטובת הרשות, זה לא,
צריך לשלוט בהם, ויש שסה מצוות לא תעשה, שזה בחינה של יראה. יש גם את האהבה וגם את היראה, גם מצד אחד לחשוף את הפשעים של האנושות, אבל לא נשאר ככה. כי ברגע שאתה נשאר ככה, זה כל הקונספירטורים החילונים, שבסופו של אנשים חסרי אונים, כמו שוקת שבורה, מול מה? מול אין פתרון. רבותיי, ואז הם מנסים להוציא פתרון, מה? פתרון השלייתי של אולי אולי בדרכי טבע, אולי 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 טראמפ יהיה המשיח הגואל של האנושות. רבותיי, זה עוד מצג שווא של אותם לבורא עולם ומחוברים אליו. בתדר הנכון, בתדר הרוחני, הספירטואלי של אהבת השיר, מי שמפחד מאחד לא מפחד מאף אחד, אבל הפחד הזה הוא לא פחד של יראת העונש, יראת הרוממות, יראת הכבוד. תסתכלו רגע על היוניברס, תסתכלו על היקום. אם יש רב יקום, אז תחשבו לרגע מי ברא כל הרב יקום הזה. ואם יש עוד ממדים נוספים, כמה ממדים יש? אולי יש אינסוף ממדים. ומי זה המלך של הכל? מי יצר את הכל? וכמה יש פה תכנון תבוני? והכל מדויק. ברית החדשה ואת כל השטויות האלה, תאמין לי, אני לא מבין את האנשים האלה. אני רוצה להגיד לך משהו, הנה לך עוד דוגמה של קבוצה של אנשים שתפסו להם משיח שקר ומאמנים באיש שהוא האלוהים, הוא בן 33, מת. תבין, חתול מת, אני הרבה נסביר את זה, זו דברים פשוטות. ישנה התפתחות של עבודה זרה בעולם. פעם עבדו פסלים, דומם, אחר כך התחילו לעבוד אשרה, עצים, תחת כל עץ רענן וכו'. אחר התחילו לעבוד בעלי חיים במצרים, את הבטלה, כן, הטלה של מצרים, או פרות, או זה, בדיוק. אז תמשיך הלאה, באיזשהו שלב האנושות הגיעה למצב שמתחילים להאמין בבני אדם, שהם האלוהות. זאוס, אוזיריס, חורוס, מיטרה, קשקושים. אם תשים את כל האנשים שטוענים שהם האלוהים בצד אחד של המשוואה, ותשים אחד בצד השני, ניקח למשל את ישו, שהוא טוען שהוא האלוהים, אז הוא עומד מול כל המיליונים שטוענים שהם האלוהים בצד השני של המשוואה. אז אתה יכול, הקרדיט שלו הוא קרדיט אפס. למה? כי אתה מתמטית, אתה צמצם אותו בצד השני של המשוואה. באקדמיה זה אפשר לקרדיט אפס, כל מי שטוען שהוא הוא האלוהים, כי יש הרבה כאלה, יש מיליונים כאלה, ממצרים העתיקה ומי נמרוד אפילו. זה בדיוק העניין של להציב את האדם במרכז ולהוציא את אלוקים מהתמונה, והאדם הוא האלוהים. זה כשל. רק הקדוש ברוך הוא שהתגלה במעמד הר סיני, וגם המוסלמים יודעים את זה, גלה במעמד הר סיני, וגם הנוצרים יודעים שהוא גלה במעמד הר סיני, והם יודעים שהקדוש ברוך הוא נתן תורה, והוא נתן את התורה למי? לעם היהודי ולא להם. הם לא היו שם, לא הנוצרים טוענים שהם עמדו במעמד הר סיני, לא המוסלמים טוענים שהם עמדו במעמד הר סיני. ואחרי שהם עודים לזה, ומה לעשות שהם עודים בזה, אז עכשיו הם רק טוענים שיכול לקרוא הוא החליף אותנו. אבל התורה בעצמה שניתנה במעמד הר סיני אומרת שהתורה הזאת לא תהיה מוחלפת, ולא יתוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב. לא בספר, לא רשתתי אותיך, לא ימושו מפיך, מפי זרחה, מפי זרח זרחה, מעתה ועד עולם. הבטחה אלוקית, ברית אלוקית. נכון. לכם ברכה והצלחה, מה שאתה עשו. אנחנו נדבר. נדבר בזאת השם, ומה שחשוב כרגע זה באמת... להתעסק בדבר הנכון. נכון שיש... כביכול, הם מתכננים והשם מתכנן. הם קונספירטורים והשם קונספירטור יותר גדול. הוא רוכב על כולם, הוא מוציא בסופו של דבר, הם רוצים, הם יוצרים מהלך, והמהלך הזה בסופו של דבר לא יוציא, כי את השורה התחתונה הקדוש ברוך הוא מחליט. ומה יהיה לדעת הגאולה? סדר אלוקי חדש.